שלום רב לכם, לילה טוב, חצות עכשיו, אנחנו עם עדכון החדשות. מועצת הביטחון של האו"ם אישרה ערב סבב שלישי של עיצומים על איראן בעקבות סירובה להקפיא את תוכניתה הגרעינית. ההחלטה התקבלה כמעט פה אחד, 14 מהחברות הצביעו בעד ורק מדינה אחת, אינדונזיה, נמנעה. הסנקציות כוללות הגבלות על סחר עם גופים כלכליים איראניים והגבלות תנועה של מספר בכירים בממשל האיראני הקשורים לתוכנית הגרעין. שרת החוץ ציפי לבני ברכה על ההחלטה ואמרה כי המסר הוא שהעולם לא משלים עם תוכנית הגרעין המטריסה של איראן. אירועי המחאה במזרח ירושלים על פעילות צה"ל בעזה הזכירו היום את ימי האינתיפאדה הסוערים. שני פקחי חנייה של עיריית ירושלים נקלעו ברחוב סלאח א-דין במזרח העיר לניסיון של צעירים פלסטינים לבצע בהם לינץ'. לאחר שהצליחו לחלץ עצמם מההמון הזוהם, עצרו שוטרים מיחידת המסתערבים של משמר הגבול את מובילי ההתפרעות. כתבנו לענייני משטרה משה נוסבאום מוסר שבמשטרת מחוז ירושלים הוחלט לתגבר בימים הקרובים את הכוחות והסיורים באזור, ועם זאת הערכה היא שמדובר באירועים מקומיים שלא יובילו להתפשטות המחאה האלימה. ואז שמתי לב ממש שהבן אדם קופץ עלינו ממעלה מצד ימין, ראינו את הכל מתוך הרכב. אני פחדתי מלינץ', הם פשוט יעשו ממנו שפטים. שוחרר בתנאים מקבילים המתנחל תושב נריה שירה למוות בצעיר פלסטיני לאחר שחש מאוים כשעמד בפני עשרות פלסטינים זועמים. הוא נחקר ואף יצא עם השוטרים לשחזר את האירוע, וצהל ובמשטרה סבורים שבנסיבות שנוצרו הוא אכן היה נתון לסכנה מוחשית ופעל כראוי. חמאס הורה לאנשיו להפסיק את ירי הרקטות והטילים לעבר ישראל, כך אומרים מקורות צבאיים. עד שעות הבוקר יצאו הכוחות הקרקעיים של צהל מרצועת עזה. היציאה הושלמה עד שעות הבוקר, אבל עם זאת גורם צבאי אומר לכתבנו רוני דניאל כי צהל ימשיך בלחימה ככל שידרש, והפעילות עשויה להתחדש באופנים שונים בימים הקרובים. אנחנו נמשיך לפעול בדרכים, באמצעים, במינונים, בעוצמות, במקומות, בהתאם לשיקול הדעת שלנו, ואנחנו לא נודיע מראש ונכריז מראש ונמסור בדיוק פרטים לכל מי שמעוניין לדעת מה נעשה. ירי טילי הגרד והקסאמים נמשך גם היום. לעבר אשקלון נורו שני טילי גרד, אחד מהם פגע ישירות בדירה בקומה השביעית בבניין מגורים שהייתה ריקה באותה עת. 20 נפגעי חרדה פונו לבית החולים. כתבנו שיגאל מוסר שבעקבות הפגיעה שהייתה בשעות הלימודים הוציאו הורים רבים את ילדיהם מבתי הספר למרות החלטת מערכת החינוך בעיר להמשיך בשגרה. תינוק בן כמה שעות נמצא ערב נטוש בחדר מדרגות של בניין מגורים באשדוד. צוותי מד"א שהגיעו למקום גילו שחבל הטבור עדיין מחובר לגופו של התינוק ששוקל 3 קילוגרמים בלבד, והוא סבל מחום גוף נמוך. התינוק פונה לבית החולים קפלן ברחובות. כתבנו יואב אבן מוסר כי מצבו יציב ולא נשקפת סכנה לחייו. המשטרה מנהלת מצוד אחר 4 רעולי פנים ששדדו היום באיומי אקדח, יהלומים בשווי $1 מיליון מבלדרי תכשיטים באזור הבורסה ברמת גן. הם נמנתו ממקום השוד והמשטרה פתחה בסריקות אחריהם בסיוע מסוק. כתבנו ברנו תגני מוסר שנעצרו כבר 2 חשודים, אך לא ברור אם הם קשורים למעשה. המשטרה פשטה הלילה לעשרות בתים במסגרת מבצע מעצרים נגד רשת להלבנת הון. משטרה, בוקר טוב. בין העצורים גם האיש הזה, יניב בן דוד, הוא חשוד שהלווה כספים בריבית גבוהה לאנשי עסקים שנקלעו לקשיים, ומי שלא היו יכולים לעמוד בתשלומים השתלט להם על העסק. כמו כן הוא והעצורים הנוספים חשודים שהפיצו חשבוניות מס פיקטיביות בעשרות מיליוני שקלים. העיתונאי אהוד אשרי מת הערב עם מחלת הסרטן בגיל 57. אשרי עיתונאי הארץ, שם היה בין השאר עורך המוסף השבועי של העיתון, ולאחר מכן הוא כתב מאמרים ושימש מבקר הטלוויזיה של הארץ. הוא יובא למנוחות מחר ב-13:30 בבית העלמין ירקון. הבורסה בניו יורק נמנה ליום המסחר בירידות שערים קלות, הדאו ג'ונס ירד ב0.05% והנסדק ב0.6%, גם במניות הישראליות מגמה שלילית. והנה מישהו אחד שהמניות שלו דווקא בעלייה, האיש שנולד לרקוד. נתנאל בלעיש בן ה-25 רקד עד שניצח בתחרות המותחת, הוא גבר בדרך על 2 גדנים מוכשרים אחרים, ארתור ונטליה. ואחרי המאמץ הגדול יש גם חיוכים והרבה התרגשות. מזל טוב. זה הזמן לתחזית.
התחזית בחסות מכון מזג אוויר, לתת יותר. מי עדן, כוכבית 2929. הלילה ולפנות בוקר צפויים מרפילים בערי הצפון והמרכז, מחר בבוקר עדיין מעונן וקריר יחסית, זה ישתנה בהמשך היום. אלה הטמפרטורות החזויות מחר ב-8 בבוקר, בצפת 7 מעלות, בדבריה 13, בתל אביב 15, רחובות 11, בירושלים 9, צפון הנגב 12, ובאלת 15 מעלות. התחזית בחסות מכון מזג אוויר, לתת יותר. מי עדן, כוכבית 2929. עד כאן המבזק, לילה טוב ושקט שיהיה לכם, להתראות.